פרק 9. אהלן קטי, פרק 9, הגיע הזמן. נכון, פרק 9 של עושר ארגוני. מעולה, מעולה. אנחנו ממשיכים בדיוק מאותה נקודה שהפסקנו. הפעם אפילו הכנו כמה שאלות, כמה מקרים שאנחנו כבר מזהים שהם חוזרים בכל מיני צורות שונות. אנשים אומרים לנו, תגיד רגע מה אני עושה לחשב, ואיפה זה פוגש אותי, ו... אלינו אפילו מקרים ככה מהעבר, ו... זה נראה כזכר שאנחנו דיברנו על גלאסדור ואושר ארגוני, ואם כבר הגעתם לגלאסדור והמצב לא טוב ומה קורה, אז קודם כל איך תראו את פרק 8, ומי שראה את פרק 8, אנחנו ממשיכים, ואנחנו הבנו מה הפלטפורמה, ועכשיו אנחנו אומרים, מה קרה כש, כמו שאתה אומר, מה קרה כשכבר רשמו עליי משהו פחות טוב? טוב, זאת שאלת השאלות. כי אם הגעתם למצב הזה, זה כבר אומר שהמצב לא טוב, ברוכים הבאים. אני אומר דבר כזה, הריפוי, בסדר? התהליך של ההחלמה, הוא מתחיל מבפנים. אין דבר כזה, כי באמת, בדרך כלל שיש איזה בעיה, לפתור, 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 יאללה, בוא, מה צריך להעלים, ביקורת בגוגל. להעלים, לא לפתור, להעלים. כן, לתת לך את השטיח, לפתור את הפתרונות, אני אומר לא. קודם כל מי שהגיע למצב הזה חייב באמת לגרום לעצירה של ביקורות או עצירה של שיח לא טוב או באמת בלימה של כל המצב הזה. אני יכולה להציע משהו? כן. אני חושבת שאם כבר הגעתם למצב כזה, תקראו את הביקורות. אני חושב, זה קשה. אני יודעת, אבל אולי תקראו את הביקורות, כי אם אתם באמת רוצים. אין, השטיח כבר באוויר, כי מה שהצטבר מתחתיו... יש לך כבר הרים וגבוהות כנראה. בדיוק. אז תבקשו ממישהו, או אם אתם, וכן לקרוא מה כתוב, כדי שתזהו בכלל את הבעיה. מצד אחד זה מאוד מאוד כואב וזה לא נעים, ומצד שני, נותנים לכם את הפתרון, נותנים לכם בדיוק את הזרקור על מה הסיבה. נכון, נכון, נכון. הרבה פעמים הריוויוז האלה, הם נותנים את הפתרונות, נכון, יכול גם להתלוות עם הרגשות, רגשות שליליות שליליים וכאלה, עדיין, תקראו אותם, יש פה ערך, אני אומר, לחבק את הביקורת, ללמוד ממנה, לנסות, יש פה מתנה, אז להשתמש בה. משם זה ממש להתחיל תהליך פנימי בתוך הארגון, של באמת עכשיו, אוקיי, מה אני יכול לשפר? מי שלא ראה את פרק 1, 2, 3, אנחנו מדברים על זה שם ב... פותרות עם הקדמה והכל, כל מה שצריך לגבי עולם העבודה החדש, אז התהליך הוא מתחיל תהליך פנימי. אי אפשר לדלג מעל זה. אי אפשר לעקוף את זה. נכון. אי אפשר. זה דבר ראשון. מעבר לזה, כן חשוב לייצר ביקורות חדשות טובות, אותנטיות. לא עכשיו, זה הביקורת הרעה שקיבלתם, חשוב מאוד להבין, היא ביקורת רעה, אותנטית. זאת אומרת, היא הגיעה ממקום מאוד אמיתי. יכול להיות שהגדילו את זה, ויכול להיות שהוסיפו לזה באמת כל מיני דברים, ועשו את זה אולי ליותר ממה שזה. אבל שוב, אנחנו מדברים גם על דברים מצטברים. אנחנו לא לוקחים פר תגובה ומתייחסים לזה. אז מאוד חשוב להבין דבר כזה. כשמדובר בביקורות, ואני רואה את זה בכלל בעולמות כאילו של ממש לא רק גלאסדור, או לינקדין, או פייסבוק, או בעוד הרבה מקומות, כשאנחנו נראה על ביקורות, חשוב מאוד להבין, כשיש חוויה טובה, גם אותה אנשים יודעים להגדיל ולפאר ולדבר בטוב ולשווח. תיתנו חוויה טובה לעובדים, הם ידעו, כמו שאנשים ידעו להגדיל את הרע, אנשים ידעו גם להגדיל את הטוב. נכון. תדעו בדיוק איפה אתם שמים את הפוקוס שלכם על עוד, כי בסופו של דבר שאני עכשיו בא מול עובד, שאני בא מול עובדת, כשאני בא ואני מראה לבתו אדם רק רע, הוא ידע, רק רע, וכשאני בא ומראה לו את הטוב, אני בא ומראה לו את ההתפתחות שלו, דיברנו על איך עולם העבודה החדש, עושר ארגוני, פוגש התפתחות בקריירה. כשאנחנו יודעים לעשות את הדברים האלה, אנחנו נקבל טוב בחזרה. מה שכן, הביקורות האלה יצאו והם יבואו, ואנחנו גם עוד שנייה נדייק את זה אפילו יותר, כי יש לנו פה כמה שאלות. מה שכן, אי אפשר לדלג, אני עוד פעם חוזר, אני מדגיש את זה, אי אפשר לדלג בלי התהליך הפנימי. אני מסכימה איתך, ובסופו של דבר זה גם איפשהו יפתור את עצמו. כי אם עכשיו אני נכנס ואני קורא ואני מסדר את זה, אז הביקורות באיזשהו שלב הפחות טובות הם יופסקו. וזה לא תמיד נעים, אבל כן לעשות איזשהו בדק בית. אני חושבת שגם ארגונים שתמיד אפשר ללמוד, אבל גם ארגונים שאתם רואים שיש עזיבה של עובדים, שאנשים לא מרוצים, אז אני חושבת שכן כדאי לעשות את הבדיקה הזאת,
כן, אפילו אולי להגיד שיש דגש לשנות את זה, ואז לעשות עוד הפעם איזושהי בדיקה לראות אם זה השתנה. כי מצד אחד גלסדור זה ממש מפחיד, ומצד שני, זה כלי עבודה של שיקוף, שאם אתה לומד לעבוד איתו, זה יכול להיות מעולה. כי יש לי שם, אני לא צריך, כי הרבה פעמים, גם נגיד אני יכולה לשאול מישהו, היה טעים, היה לא טעים, אז לפעמים אולי לא נעים לך להגיד, כי כל היום הייתי במטבח, ופחות נעים לך להגיד שלא טעים, אבל יותר נעים לך לרשום את זה. אז זה כן כלי שאולי הוא מאוד מאוד ישיר, אבל זה כלי שהוא אולי גם טיפה לכואב, אבל זה כלי שאומר לך בדיוק, היה טעים, לא היה טעים, העובד ככה, העובד ככה. אנחנו המקלדת הרבה יותר קל לנו. בדיוק, אבל מצד שני זה גם איפשהו נכון, ואז יש לנו כלי לעבוד איתו, אז בעצם אתם לא צריכים כזה לפחד, אלא לקחת את הכלי הזה ולהשתמש איתו. אני רוצה לתת פה דוגמה, כי אנחנו בדיוק מסתכלים בגלסדור, ונעשה פה סקר, אוקיי? שהיה סקר שהם שאלו באיזה סוג חברה אנשים מעדיפים לענות. אנחנו מדברים פה על 2,000 מצביעים בסקר, שזה לא קצת. 37, כמעט 38% ענו שהם מעדיפים לעבוד בחברה קטנה, אוקיי? שהיא בעצם מונה פחות מ-500 עובדים. 30% ענו שהם מעדיפים לעבוד בחברה בינונית, שהיא בין 500 ל-1,000, ו-30% ענו שהם מעדיפים לעבוד בחברה שהיא גדולה, שהיא בעצם מעל 1,000 עובדים. אבל כן, אנחנו רואים, וגם בתגובות, כותבים פה שאנשים כן מעדיפים חברה קטנה, כי יש פה, הם כותבים, אוקיי? Small companies are less structured. זה אומר שחברות קטנות הן פחות, נקרא לזה ככה, ממוסגרות, או יש להם יותר פתיחות מחשבתית, ויש small companies because you have personal treatment. זה אומר שבעצם יש לנו איזשהו יחס הרבה יותר אישי. ואז מישהי כותבת, I would rather work for 100 and less. כאילו בעצם היא אפילו מעדיפה לעבוד בחברה עוד יותר קטנה שמונה, והמון המון, וגם עליה, אוקיי, על התגובה הזאת, היא קיבלה 40 לייקים. אוקיי? אנחנו לא מדברים פה כרגע באחוזים גדולים, אבל זה סקר נקודתי שהיה. ואז מישהי עוד הפעם כותבת, less than 100, then less than 200. הם הרבה מדברים פה על הנקודה שהם רוצים משהו קטן. עכשיו, למה משהו קטן? כי אנחנו יודעים את זה. ברמה אפילו הפרה-היסטורית, נכון? אני מלון בוטיק. אני עסק בוטיק. אם אני בוטיק, זה אומר / אני קטן, זה אומר שאני נותן יחס יותר אישי, יותר קרוב. אני מפצה על זה בדיוק. בעזרת הדברים האלה, ובאמת הזכירו פה כמה נקודות. אני חושב שאנשים אומרים להם עושר ארגוני, הם לוקחים את זה למקום של עכשיו עושר באלף, זה בטח חוויות ומתנות ודברים כאלה. ושימי לב מה הם אומרים פה בתגובות. הם אומרים לצורך העניין, יחס. יש פה, כן, יש פה את הפרסונליות, באמת את היחס האישי. יש פה את הפתיחות המחשבתית. זאת אומרת, היום כשעובד בא ומציע פתרון, הוא כבר, זה מתנה מטורפת, שעובד בא כשלעצמו, ורוצה לתת איזשהו פתרון, דעת להקשיב, כאילו, זה לא כזה מסובך. ובנוסף לזה, אנשים באמת מדברים על יחס אישי ודברים כאלה, של תבואו ותראו אותי. זאת אומרת, זה האושר שלהם. הם רוצים להרגיש משמעותיים, הם רוצים להרגיש יותר טוב. וברגע שזה לא קורה, ואנחנו אנחנו סוגרים עליהם, אנחנו חושבים שאנחנו סוגרים עליהם, הם חופשיים ללכת למקומות כמו גלסדור, וזה יתנקם. בסופו של דבר, יגיע איזשהו מחיר. גם מדברים על פתיחות מחשבתית, כי בעצם אם החברה יותר קטנה, אז הרבה פעמים חברה שלי אומרת, וואי, אני יכולה ללכת לדבר ישירות עם המנכ״ל, ואז יש לי השפעה יותר גדולה. אז בעצם יש גם איזושהי הבנה, שאם אני עובד בחברה יותר קטנה, כביכול, ההיררכיה, לא תמיד, אבל ההיררכיה יכולה להיות יותר נמוכה, ואז אני יכול ללכת ולהציע את החשיבות שלי, ואני יכול ללכת ולתרום, בעצם לדבר ישירות למנכ״ל, ואז אני לא צריך לעבור כל מיני סננים למעלה, למעלה, למעלה.
כי בסופו של דבר אתה צודק, אנשים רוצים להרגיש משמעותיים. ואיך אני מרגיש משמעותי? כשאני תורמת חלקי ואני עושה את מה שאני אוהב. אז זה מאוד מאוד חשוב, כי הרבה חברות בארץ הם כן אולי בינוניות לפי הסקר הזה, אבל הייתה בדיוק פרודיה של איזושהי פרסומת שאמרו של, כמובן כשאני מגיע למקום החדש, החלום הכי גדול שלי זה לקבל כוס תרמית עם הלוגו של החברה. זה בדיחה ענקית. כן. זה הדבר האחרון שמעניין אותם. בדיוק. בסדר? אז אני רוצה רגע להתייחס עוד איזושהי נקודה לגבי הסקר, כי אלה דברים שאנחנו רואים אותם, זאת אומרת, במעקב אחריהם, ופחות או יותר כן, זה תמיד התוצאות של הסקרים. יש את האחוזים שמדברים על כן לעבוד בחברה גדולה. חשוב להגיד, יש חברות גדולות, שכמו שאמרנו באמת פרקים הקודמים, הם הבינו והם ימצאו את מודל העושר הארגוני. נכון, אבל שוב, בגלל, כי יש את החברה הגדולה עם היחס של החברה הקטנה. בדיוק ככה, ממש. זאת אומרת, שבא עובד קטן ואומר, תראו אותי, ויש לו מנהל מחלקה שממש רואה אותו, יש לו מנהל מחלקה שמבין, או בכלל מנכ״ל שמבין מה זה תרבות הארגונית, להבין מה זה שייכות, להבין מה זה משמעות, שמבין, יש חברות שכן מבינות את זה. ולכן אנחנו רואים את התוצאות האלה, שעדיין אנשים אומרים, אני רוצה להיות חלק מחברה גדולה, כי יש פה באמת שילוב של אלמנטים ישנים, כמו קביעות, כמו באמת ביטחון, בנוסף לדברים של עושר ארגוני שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, שהם נקשרים, אומרים, לעולם עבודה חדש, מה שכן, אנחנו אומרים, הם must. אז שעובד בא ומספר את הבדיחה של, בטח שדבר הכי חשוב לי זה לקבל את הלוגו, את הקוס עם הלוגו, הדבר שבאמת הכי לא מעניין, אז מאוד חשוב להגיד את זה. עושר ארגוני, בסדר, אנחנו רואים פה על גלאס דור, ואיך למחוק ביקורות ואיך דברים כאלה. כן. מבחינתי, זה לוקח אותנו לבייסיק. בדיוק. אני רוצה, כן, שאני אתעכב על זה עוד טיפה, ומה, כבר התחלנו לדבר על זה. אוקיי, אז אמרנו, בוא נחזור לנקודה שאם כבר קיבלנו ביקורת לא טובה, אז אנחנו באנו וקראנו ונשכנו את השפתיים והתחלנו לעשות שינוי. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? מה קורה בעצם אם כן אנחנו רואים שיש ביקורות לא טובות? הרי זה גם, אנחנו צריכים להבין שזה פוגע במיתוג מעסיק שלנו. זה פוגע במיתוג מעסיק, זה פוגע בעוד המון אספקטים. מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות זה, וזה רק אם אנחנו יודעים שעשינו כבר את העבודה שלנו, עבודה פנימית. כן. ואנחנו אחרי זה, זה כן לצאת ולהגיד לעובדים, אוקיי, בוא תדאג לי פה לביקורת. זאת אומרת, רק אם יש לי באמת חיבור עכשיו, אחרי ההבנה של מנהלת ושל אותו מנהל, לבוא לעובד ולעודד אותם כן לרשום, כמובן באלגנטיות, כמובן בעדינות, להסביר להם שהמקום עכשיו שהם אוהבים, צריך את זה. זאת אומרת, זה משהו שהחברה צריך, כמו שעכשיו במסגרת התפקיד אני צריך לעשות 1, 2, 3, כי זה מה שהחברה שלי דורשת, ואני אוהב את מקום העבודה שלי, ואכפת לי ממנו, אז אני אדאג לזה. כמו שאם עכשיו יש לי איזשהו מטבחון בחברה והוא מלוכלך, ויש לי זמן, אני אנקה אותו כי אכפת לי, אותו דבר גם פה. מה שכן, ואנחנו אומרים את זה, זה הולך יד ביד, אני לא יכול להתייחס, סליחה להם לקמו חרה על העובדים, ואז תגיד להם, תדאג לי לביקורת טובה. ברור. אז אין בעיה אחרי, אני נכנס שנייה. דאג לך לביקורת, חבל לך על הזמן. חבל לך על הזמן. חשוב מאוד להבין איך גלאסדור עובדת. גלאסדור לא עובדת ברמה של יוזרס, היא עובדת ברמה של כניסות. ולכן, אפשר לעודד עובדים, אנחנו לא אומרים שלא. כן לעבוד ולרשום, זה כן תלוי מצב. מה שכן, רק אחרי שעשינו את התהליך הזה, שהבנו מה באמת, איפה טעינו או לא עשינו נכון, רק אחרי זה אנחנו רוצים לעודד את העובדים לרשום, זה אפשרי. אני לא אומר, זה עדיף שזה יבוא לבד, עדיף שהם יעשו את זה לבד, עדיף שהם ידאגו, עדיף שזה, אם זה לא קורה וזה עכשיו דחוף וזה, אפשר לעודד, אפשר לעלות את המצב, אפשר לעלות את הסיטואציה, להגיד, אוקיי, תראו, אלה הביקורות שהיו, החברה, הארגון, עשו תהליך, למדו. קודם כל זה גם בסדר להודות בשיפור שלנו, ואני חושבת שזה יכול לתת ביקורת עוד יותר טובה. כי אם אני מתגונן, ואני לא, וזה הבעיה אתם, אז אנחנו רק חופרים את הבור יותר עמוק. יותר עמוק, ואני רוצה להגיד לך דבר כזה גם. חברה שתעשה את זה, והיא תעשה באמת תהליך של עושר ארגוני, אני יכול להגיד לך שהעובדים יעריכו את זה, כמובן שהם ידאגו לביקורות בגלאסדור או במקומות אחרים, וזה יבוא את הביטוי, שימי לב קטי, גם בלינקדין, הם עכשיו יכולים להעלות איזה שהם פוסטים, אם זה יקרה, אנחנו רואים חברות וארגונים שזה קורה,
בתוך, בפני, זה קורה לבד, זאת אומרת, האנגייג'מנט עולה. אני מעריך, האנגייג'מנט עולה, הוא אומר, אני מעריך את התהליך שהמנהלת שלי עשה, שהמנהל שלי עשה, וכשאנשים רואים את זה, הם יודעים שעכשיו לא רק יש פה אושר ארגוני, זה אושר ארגוני מתוך מודעות, זה לא במקרה. אז עוד יותר. זה עוד יותר, זה משהו שעבדו עליו. ואז בעצם התהליך השיווקי, אנחנו מתחילים איזשהו, נקרא לזה ככה, כדור שלג שיווקי טוב, כי אנחנו היינו ככה, עודנו בטעות שלנו, אפילו לא טעות, למדנו, השתפרנו, השתדרגנו, עכשיו העובדים שלי אפילו הם יכולים, כמו שיש בלינקדין אינדורס, אז יש אפילו לעשות את האינדורס, וזה באמת יכול להיות משהו אפילו יותר מחזק, וזה יכול שוב, להעלות אותנו גם ברמה השיווקית וגם ברמה המיתוגית. אני ישבתי, יש לי איזה חבר שיש לו מפעל, ובקורונה קצת ישבנו ודיברנו, והוא גם קצת איבד עובדים, והתחלנו קצת לדבר, ואז בעדינות אמרתי, אתה לא שם לב שקצת פה אתה איתם ככה וקצת פה, ואז הוא באמת הבין, ואז הוא אמר לי, את יודעת מה הבנתי מהשיחה איתך? שבשנים האחרונות הכוח עבר לעובדים, והכוח עכשיו אצל העובדים ולא אצל המעסיקים, אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב להבין. אם עדיין מעסיקים חושבים מהאגו, מתנהלים מהאגו, צריך להבין שהעובדים יכולים לפרק חברה, וגלאסדור זה רק מה זה. זה כלום, זה רק איזשהו ניצוץ של משהו התחלתי שיכול להיות. לגמרי. העון האנושי זה משהו שבערך שמבינים את הערך שלו, מבינים שזה העוצמה של הארגון, מבינים שאותו מנהל אחד, אפילו הטלפון שלי מתרגש. אפילו, זה בגלל שהוא מסכים עם זה. בסדר? אפילו המנהל האחד זה לא העוצמה של הארגון. המנהל יכול, המנהלת חושבים שהם והם והם, יש פה המון אגו, צריך לשים אותו רגע בצד. העון האנושי זה העובדים, זה האנשים, כי בהם אנחנו משקיעים, בסדר? הם אלה שלוקחים את הארגון למעלה. זה משתקף בתוך הארגון, זה משתקף מחוץ לארגון. זה פוגש אותנו כל כך הרבה אספקטים, וזה זה בעצם העוצמה. כמו שאותו מנהל בא ואמר לך, תקשיבי, אני מבין שהם הכוח עכשיו, זה לגמרי ככה. ועצם ההבנה הזאת זה עולם העבודה החדש. מי שידע לעשות את זה, הוא ידע להבין איפה הוא נמצא. הוא ידע להשתדרג. הוא ידע להשתדרג, הוא ידע להתקדם, והחברה תתקדם ביחד איתו. זה מה שאתם רוצים, מנהלות ומנהלים, בשביל להתקדם, בשביל להתקדם עם החברה שלכם. אל תישארו מאחור. ואני גם, תמיד אני מזכירה ואני אומרת את זה, ואנשים פחות אוהבים את זה, ואני תמיד אומרת, head off. אם לא היו לך עובדים, אתה לא תהיה head of כלום, ואם לא יהיה לך עובדים, אתה לא תהיה מנהל של שום דבר, אז בסופו של דבר העובדים הם אלה שמאפשרים את כל המותרות. טוב, יש לנו עוד הרבה מה לדבר, אבל זה כבר יהיה בפרק 10. אז אני מציעה לכל מי שלא ראה את הפרקים שלנו, 1, 2, 3, גם ביוטיוב וגם בספוטיפיי. לכו ליוטיוב של קטי, יש שם את כל הפרקים. קטי קלרטי, או דוקטור לינקדין. או לקטי של דוקטור לינקדין. או לקטי של דוקטור לינקדין. כן, ביוטיוב של אבי צדקה, דוקטור לינקדין. לכו, תראו, תשלימו, אנחנו נבדוק אתכם. כן, תלכו, תראו את זה. יש שם זהב, חברות וארגונים, מנהלות שם אנוש, מנכ"לים, מנכ"ליות. זה זהב, אנחנו נאמר על חומר שיקדם אתכם, יקדם את הארגון, תשקיעו בזה. העון האנושי וההתקדמות, ההתפתחות שלכם בתור מנהל ובתור מנהלים, הוא חשוב מרחיק מהם כמובן. ואנחנו גם נדבר עליו בפרק 10. ביי בינתיים, עד לפרק 10. ביי.